שלום וברוכים הבאים למשדר של קונטנטו נאו טיווי, משדר שזוכה לארח יוצרים מהארץ ומהעולם ולהציץ אל מאחורי הקלעים של היצירה שלהם לאורך שנים ארוכות. נמצאת איתנו יחד הזמרת, המוזיקאית, גילה ירון. שלום לך גילה. שלום, שלום. הגיעה כהלכה. את במשך עשרות שנים מלמדת בהרבה שפות, בלטינית, באיטלקית, בגרמנית, באנגלית, בצרפתית, גם בעברית, אנשים להגות כהלכה. תעזרי לי להבין רגע אחד את הסוד מאחורי זה, כי לכאורה, אדם שפחות מבין אומר, מה להגות כהלכה? אז הוא מדברים פשוט. מה הפתק? אני ממש לא מלמדת לדבר. אלא לשיר. וגם לא להבין את השפות בהכרח, במקצוע הזה הספציפי. זמר כמובן צריך להבין את מה שהוא שר. אבל פה מדובר על הגייה לזמרים. בדיוק. נדמה לי שזה גם כתוב הזיקה, בשם הספר. נכון, הדרכה בסיסית בהגייה טקסטים בשירה. זהו. אז מה בדיוק. בעצם כלי המפתח? בשביל זה צריך קודם להגיד שהגייה, הדיקציה כוללת בעצם את התנועות ואת היצורים. אז צריכים קודם כל לברר בכל שפה מהן התנועות בשפה הזאת, להגות אותן באופן מדויק. כן. להכיר את היצורים שבשפה, ואחר כך את החיבורים שביניהם, ואת התזמון, מתי עוברים. למשל, אם אני אקח דוגמה של, נגיד, בגרמנית, עולה בדעתי. מצוין. נגיד, המילה ולד, כן. יער, אז יש אל ודי בסוף. כן. את הדי הוגים כתי, והאל צריכים לראות מתי הוא בדיוק נכנס. שלא יהיה, למשל, ולד, שלא שומעים, אלא... ולט, התזמון הזה, זה בעצם טיפול שאני מניחה שעושים שחקנים כן. וקריינים. ואותו עניין, ובאצל הזמרים נוסף גם גובה הצליל השונה מצליל לצליל. זאת אומרת, את בעצם נכנסת אל תתי הנימים והניואנסים שמרכיבים בעצם את חוויית השירה. שהבן אדם... את השפה. את השפה. שמשרתת את השירה בהקשר הזה. כי אחרת אפשר היה לשיר מה שנקרא ווקליזות. על ווקל אחד, כן. כאילו זה כלי, כינור, חליל. ההבדל הוא שאנחנו מכניסים תנועות ויצורים. ובתוך התנועות והיצורים יש גם הרבה סיפורים. ספרי לי על סיפור אחד מתוך החדר הלימוד, מתוך הקונסרבטוריומים, מתוך עולמות השירה, שהרגשת שמשהו באינטראקציה בינך לבין דור התלמידים שלך, והיו כאלה כל כך הרבה לאורך השנים, קרה שם הרגע של חסד. בדרך כלל אנחנו מתחילים בלטינית, גם מהטעם ששרים מוזיקה ליטורגית בלטינית, אבל ברמה המקצועית, בעיקר כי זה אותם הווקלים, אותם התנועות כמו בעברית, ויש רק חמש תנועות, וגם בלטינית, חמש. אז מתחילים בזה, זה ה-א, א, אי, או, או, וזה כביכול קל להפיק. אחר כך הולכים הלאה לאיטלקית, גם הרפרטואר דורש את זה, שם נוספים עוד שני ווקלים, יש הבחנות. בין שני או ושני אה, אם ניכנס לפרטים. לגמרי. בצרפתית כבר יש... רגע, תתני לי רגע את ההדגמה בין שני האו לשני האה. איך הם... תשמיע לי רק כשאני יכול להבין. אני אעשה את זה יותר בצד של הגרמנית. בבקשה. בגרמנית יש 16 ווקלים. 16 תנועות. אוקיי. אז יש מכל אחד, למשל מהאה, יש שלוש. יש אה... אה, אה. וואו. ככה. והצמרים, כששרים בגרמנית, עושים הכל אה. כי בעברית יש אה. ככה זה גם נשמע. נכון, אה. או זה או, כמו בעברית, ואו סגור יותר, יותר נוטה אל שורוק, אל עבר שורוק. אז הספר בעצם נותן את הקשת הזאת. כן. הספר שכתבתי לצורך ההוראת ה... קורס בדיקציה שנתתי הרבה שנים. כן. אבל בכל זאת צריך מדריך. ברור. יש ספרים כאלה שמצורפים אליהם תקליטורים ואומרים את זה, אבל... אין כמו מפגש עם המורה. אני חושבת שלהדגים, אם תרשה לי רגע... בטח, בבקשה. אז השיטה של ההיכרות, אחר כך יש תרגולים של כן. טקסטים, אבל השיטה של ההיכרות עם האלמנטים האלה הכל כך חשובים, כל כך חשובים, היא בסוג של טבלאות שאני יצרתי, המצאתי. רק רגע.
כמו חוויה בתוך מפגש ושיעור. ככה, לא יודעת איך אפשר לעשות מול המצלמה, שזה יראה, אם אפשר, אם המצלמה מתקרבת. כן, ואז בתוך התהליך הזה, את באה ואומרת בעצם מה? אני מפגישה את התלמידים עם הסימנים הפונטיים של היצורים ושל התנועות, נותנת דוגמאות של מילים, ואחר כך מתרגלים את זה. תני לי דוגמה, תני לי רגע אחד להציץ, כדי שאפשר יהיה, והספר, והספרים שלך גם בעברית וגם באנגלית וגם בגרמנית, מגיעים אל קהל היד המדויק בספריות של תלמידים, ואם הם רוצים ללמוד עוד, תני לי רגע איזו הצצה לתוך החדר, איך זה מתנהל? זה מאוד קשה להגיד, אני מדגימה. תני לי דוגמה להדגמה, תני לי להיות רגע התלמיד שלך, שאני אוכל לחוות. אני צריכה טקסט. קחי טקסט, you pick one. זאת אומרת, תני לי להיות התלמיד שלא היית שולחת מהחדר בביתה אחרי 10 שניות. אני לא בטוחה, אני לא בטוחה כל כך. אני אוהבת לעבוד עם מתחילים שלא יודעים כלום. הנה, מצאת פגשת אחד. וכעבור רגע הם יודעים, וזה סיפוק לא נורמלי. בבקשה, אני איתך. אז למשל, נגיד בלטינית יש. גלוריה. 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 האר, למשל, הוגים אותו בין ווקלים, בין תנועות, בצורה קלה. ר-ר-ר-ר. ולא ר-ר, כמו טר-ר-ר. למשל. גלוריה. גלוריה, ככה. אז זה כתוב פה. אני יודעת, זה מאוד קשה לתת ככה דוגמה על ריק. כן. אבל מתוך המקום הזה... נגיד, רגע אחת. אין בעיה. נגיד במילה רקורדארה. לזכור. כן. זה מופיע בתוך הטקסטים הליטורגיים. כן. יש שם שני אר, ואת שניהם הוגים באופן שונה. אז בדרך כלל הישראלי יגיד רקורדארה, יבש כזה, ואני אבקש להגיד רקורדארה. והרי האחרון קל, כי הוא בין ווקלים. אז הדיוק הזה, כמה זה בסוף יהיה, מה שישאר, יישאר, אבל אני מוכרח לספר באופן חווייתי. כן. ששרתי פעם, אני חושבת שזה היה, אליהו. של מנדלסון, אורטוריה אליהו של מנדלסון בבון. ובמקרה לגמרי, אנחנו הגענו ממקומות שונים, המקהלה שהוזמנה לשיר, יש מקהלה, סולנים, תזמורת, המקהלה שהוזמנה לשיר, זאת הייתה מקהלה מהארץ, המקהלה הפילרמונית. ונפגשנו, חברים, אני הייתי קדימה בשורת הסולנים, והמקהלה מאחוריי. וממש, אני אמרתי אחר כך, הגרמנית נשמעה לי, אסור להשמיץ. זה נשמע לי משהו בין עברית ליידיש. בגלל שאין, לא הקפידו מספיק על ההבחנה בין הווקלים השונים. הבנתי. אז זה מין דברים כאלה. אחר כך יש עניין שצריך להבין גם מה, לא להבין, זה צריך לעבור, החיתוך אל הקהל. לא בשביל להבין טקסט. הקהל צריך את הטקסט מולו. הוא לא יכול לקלוט אותו מהשמיעה, זה לא מספיק ברור. אבל החיתוך צריך להיות. גילה ירון, אני רוצה להגיד לך קודם כל המון תודה על האפשרות להציץ פנימה אל פרק שבמשך הרבה מאוד שנים אנשים זכו וחוו אותו, בטח באולמות הקונצרטים בארץ ובאירופה, אבל גם ללמוד ממך טיפה איך אפשר עוד. אם לכם יש שאלות, רצון ללמוד ולהעמיק עוד, מוזמנים להקליק ולהרים טלפון. ולשאול, ולהיכנס לאתר, ולערוץ היוטיוב, ולערוץ הפייסבוק, ולטוויטר, בעיקר גם לדפדף. וכך תוכלו לחוות עוד מתוך מאחורי הקלעים של הקריירה המופלאה הזו. גילה ירון, גילה, המון המון תודה לך. תודה רבה. ותודה רבה לכם שהצטרפתם לקונטנטו נאו טיווי.